יופי אמא, תודה רבה, תודה רבה, כל הכבוד. יופי. ורד, תני את הפרחים לאמא בבקשה. עידן, תרים לה את הנימיים על הפנים, תראה שתחליף לך אותה בטעות, תבדוק שזו היא. כן, זו היא, נכון? עידן, זו טבעת שאתה קטן כספך הפרטית. שילמת? פרייר שכמוך. אז בוא נסע בשבוע, אלה יותר בזול. העדים, בוא אליי, שווה, נכון? העד, שווה, נכון? נחוז את הבעלי על מלכה, תוציא. ורד, את רוצה להתקדש? ברור. ברור שכן או ברור שלא? אם את רוצה להתחרט, עכשיו נפזר את כל ההפגנה. מה נפל לך לוידה? אני לא תגיד לא. בוא תמצא חתיך כמוך, בלי עין הרע. תשאיר אצבע יד ימינה. תסתכל אליה ותגיד לה, הרי את. הרי את. מקודשת לי. בטבעת זו. כדת משה. וישראל. ענוד לה, מקודשת! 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 או, איי, איי, איי. איי, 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 איי,